שלום, אני חופית אברהם, אני מדריכת הורים וצוותי חינוך, מוסמכת מטעם מכון אדלר ומשרד החינוך, מומחית בהדרכת הורים לתאומים. רוב הזמן בקליניקה באים אליי הורים שהמשאלה הכי גדולה שלהם זה בסופו של דבר לדעת איך אנחנו מגדלים ילדים שבטוחים בעצמם. אז בואו נתחיל מזה שבכלל בואו נבין מה זה לגדל ילד בטוח בעצמו. מה זה אומר דימוי עצמי גבוה? דימוי עצמי גבוה עבורנו זה כל מה שאנחנו חושבים עבור עצמנו. כל המחשבות, התחושות, האמונות, הדעות שיש לי כלפי עצמי. איך אני יכולה לפתח את זה ולעזור לילד שלי להיות טיפה יותר בטוח בעצמו? אני צריכה בעצם קודם כל לעצור ולהבין שהילד שלי לומד ממני. הילדים שנולדים אין להם מושג מי הם ומה הם, הם לא נולדים עם ביטחון עצמי. הם מסתכלים עלינו, על התגובות שלנו, על האמירות שלנו, ומשם הם שואבים איזושהי תבנית או דימוי עבור עצמם. מה שזה אומר שבסופו של דבר הכוח הוא בידיים שלנו. מה שאני אגיד לו, מה שאני אגיב לו, איך שאני אתרגם לו את עצמו, זה מה שהוא יאמין שהוא. אז אנחנו כהורים, יש לנו כלי נהדר ואנחנו יכולים להשתמש בו. אז מה שאני מציעה לכם, תמצאו את הדברים הטובים בילדים שלכם. תתרגמו את זה עבורם. תגידו להם כל הזמן במה הם טובים, למה הם מסוגלים, שאתם מאמינים בהם, שיש להם המון יכולות. וככה לאט לאט הילד עצמו יתחיל להאמין בזה, וזה מה שמגביר את הדימוי העצמי. אם יש לכם עוד שאלות, רוצים לקבל עוד כלים, אני פה.